בחיידק פוליטי. הבחירות בפתח ואיתם הפריימריז למפלגות השונות. האורח הפעם מתמודד בפריימריז על ראשות מפלגת העבודה, בפריימריז שבהם זכתה שלי יחימוביץ', כעת הוא מתמודד על מקום ברשימת העבודה לכנסת ה-19. כדי לעשות זאת הוא עוזב עסקים משגשגים רק כי הוא חושב שמפלגת העבודה היא התשובה לליכוד של בנימין נתניהו, והוא חושב גם שאנשים טובים ומצליחים צריכים להחליף פוליטיקאים שלא עשו דבר בחייהם חוץ מפוליטיקה. גם הוא רוצה לעשות עכשיו פוליטיקה. שלום לדוקטור אראל מרגלית. שלום נחמה. אז אתה רוצה בעצם לעזוב עסקים כדי לעשות פוליטיקה שאתה אפילו באיזשהו מקום קצת מזלזל באלה שכל הזמן עושים פוליטיקה. חס וחלילה. לא, חס וחלילה. אני לא מזלזל בפוליטיקה, לא באמת. לומדים שפוליטיקאים יש הרבה דברים שהם צריכים ללמוד שלא רואים מבחוץ. אני יליד קיבוץ נען. גדלתי בקיבוץ, בכרמיאל, בירושלים. מפלגת העבודה, לב ליבה של המפלגה. סבא שלי היה ממקימי ההגנה, אברהם עיקר. אמא שלי הייתה מחנכת, אבא שלי היה מנהל מתנס. זה הרזומה. זה הרזומה ככה על רגל אחת. ולפני שנה וחצי, כשאהוד ברק וכמה מחבריו עזבו את המפלגה, והמפלגה הייתה אז 4 מנדטים בסקרים, וכולם חשבו שהיא סוס מת דווקא אז, שאלתם פה על הצבא, יחד עם חברים מהצבא ומהאזרחות ומהעסקים, יצאנו בקריאה שהמעשה הלאומי זה להחיות את מפלגת העבודה זאת עם השורשים ולהציב אותה כאלטרנטיבה לדרכו של הליכוד ונתניהו. כלומר זה... עכשיו, בשנה וחצי האחרונות האלה משהו קרה. משהו קרה, אבל אתה אומר, זה לא בזכות שלי יחימוביץ' שנחשבת למטאור? זה אתם הקבוצה שהחלטתם שצריכים לעשות משהו ולהחיות את מפלגת העבודה? לא, שלי יחימוביץ' עומדת בראש, והיא okay. הייתה לה את התפקיד לא, של לא, לרגע המנהל. היה נדמה לי לא, ש... לא, אבל המפלגה היא תחת הנהגתה של שלי יחימוביץ'. עם אנשים חדשים ואנשים ותיקים, הגיעה להיות ממפלגה מתה למפלגה רלוונטית. עכשיו המטרה, יש הזדמנות היום במפלגת העבודה להפוך אותה למפלגה מובילה. עכשיו, תראה, בכל אופן, מובילה, כן, כי אנחנו רואים שבסופו של דבר באמת ממפלגה שקיבלה פחות מ10 מנדטים בסקרים, היום זה מדגדג מאיזשהו צד את ה-20 מנדטים. אתה לא תמכת בשלי יחימוביץ'. אתה, אחרי שהתמודדת עם כל הרביעייה, היו שם בוז'י הרצוג, שלי יחימוביץ', אמרה מצנע ואתה. אתה ברגע האחרון, כמעט ברגע האחרון, העברת את התמיכה שלך לבוז'י הרצוג. הוא עכשיו מאוד קרוב לשלי יחימוביץ'. מה היחסים בינך ובינה? שלי יחימוביץ' עשתה מעשה שבעולם העסקי יודעים מאוד להעריך. כשמנכ״ל לוקח חברה עם 4 מיליון שקל מכירות, ושנה אחר כך היא מגיעה ל-20, אנחנו יודעים להעריך את זה. יודעים לשלם. ואני יודע להעריך את מה שהיא עשתה. כי הנושא הזה של מנהיג שיודע לשים על השולחן ומרכז הבמה הפוליטית, את הנושא החברתי והנושא הכלכלי, שהם היום נושא מרכזי בתוך הפוליטיקה ומערכת הבחירות הקרובות, אני יודע להעריך את זה. יחד עם זאת, היום המניפה של ההנהגה של מפלגת העבודה צריכה להיפתח. אני רוצה להיות חלק מזה, אני רוצה להיות האיש הכלכלי החדש של הכלכלה החדשה, רגע. ולהיות ליד שלי וליד אנשים אחרים. תכף נדבר על המניפה הכלכלית החדשה, אתה תסביר בדיוק למה אתה מתכוון, אבל האם אני שומעת בין השורות שהמניפה לא פתוחה דייה, כלומר לא נותנים לאנשים חדשים להיכנס ולהשפיע? לא, אני לא חושב. אני שואלת, לא, אני לא אומרת. רואים בעיתון שנכנסים אנשים חדשים, שיש הרבה מאוד הצטרפות למפלגה, יש הרבה מאוד מתפקדים, אני אישית פקדתי אלפי אנשים לתוך המפלגה, אז אני יודע שההתחדשות קיימת. אבל אחרי הפריימריז, ברגע שאפשר יהיה לראות מי הנבחרת, ותיקים, חדשים וכולי, אנחנו רוצים שהגלריה שתעמוד לצידה של שלי יחימוביץ' תהיה כזאת שיש לה אמירה כלכלית אחרת משל נתניהו, אמירה ביטחונית ומדינית, ותציב איזושהי אלטרנטיבה שלמה שונה. עכשיו תראה, שלי יחימוביץ' מדברת באמת בעיקר על הנושא הכלכלי. גם אתה בא מהעולם הכלכלי, מהעולם העסקי. עכשיו, לפני שאני אשאל אותך מה בעצם אתה מתכנן בתחום הכלכלי, או איזה, גם לשלי יש תוכנית כלכלית, השאלה אם זה חופף, התוכניות חופפות, או שהן מנוגדות. אבל השאלה קודם, אנחנו רואים מה עושים לפוליטיקאים. אנחנו רואים איך ברגע שהם נהיים פוליטיקאים ומצליחים, מיד מחטטים להם בכיסים, מחטטים להם בהכנסות. מיד הרגע אנחנו נשאל אותך, כמה כסף יש לך? אתה יודע, למה אתה צריך את זה? את יודעת, נחמה, ב-20 שנה האחרונות, הקמנו בישראל את המוקד והמעוז מספר 2 של ההייטק העולמי.
אני אישית גם הייתי מעורב בזה. אני הקמתי, החברה שבראשה אני עומד, אנחנו הובלנו והקמנו 94 חברות בישראל. חברות סטארט-אפ, חברות, בעיקר בתחום ההייטק. נכון, הקטנה ביותר קמה בשבוע שעבר, דווקא שלוש בחורות בתחום האופנה והאינטרנט, אבל הגדולה ביותר היא כבר עם 1,500 איש. ואת ההצלחה הזאת, אנחנו רוצים לקחת מהמקום הפרטי למקום הציבורי. אנחנו רוצים... מי זה אנחנו? אנחנו, זה אני והרבה מחבריי שהיום מוכנים להיכנס לפוליטיקה. הפוליטיקה לא שייכת רק לפייגלינים. הרבה מאוד מהאנשים שעשו, רוצים להיכנס, נכון, אבל יש בצד השני אנשים אחרים, רוצים להיכנס ולומר את הדבר הבא. הגיע הזמן שאת אותה כלכלה חדשה, שהיא כלכלה אחרת מהכלכלה של נתניהו, היא לא כלכלה של הון, היא כלכלה של רעיון, שבו אנשים מלמטה מתחילים דברים. אנחנו רוצים היום להביא לנגב, הבת שלי לומדת בתל חי, בדיוק היה לנו שם שיח גדול עם החבר'ה בגליל, לירושלים, למקומות אחרים בארץ, ואז בבת אחת אנחנו רוצים לראות שהכוח הכלכלי הזה יביא תעשייה, יביא עסקים קטנים. אוקיי, אבל דווקא אתה, כאיש שעוסק בתחום הכלכלי, שמנהל פה עסקים בישראל במאות מיליוני דולרים, נכון? מכרת חברות, חלקן נסחרות בנאסדק, בכלל לא בארץ, בחוץ לארץ, באמת במיליוני, במאות מיליונים של דולרים. 2.8 מיליארד, זו החברה הגדולה, כן. 2.8 מיליארד? אחת החברות של השנה שעברה, כן, היא התחילה מ-0, אבל הגיעה ל-1,500 איש באנשים, ומוכרת המון, אנחנו גאים בזה, אנחנו לא מתביישים, אנחנו גאים. אין בעיה, אבל אומרים שביבי מבין מכלכלה. הכלכלה בישראל היא מהחזקות ומהיציבות בעולם. אז איזה טענה יכולה להיות לך, כאיש כלכלה שמבין בכלכלה, נגד בנימין נתניהו והמדיניות הכלכלית שלו? מדינת ישראל היא אחת המדינות הצומחות במדינות ה-OECD, זה נכון. אבל היא גם מדינה עם הפערים הגדולים ביותר במדינות ה-OECD. הצמיחה שייכת לשכבה מאוד צרה. אתה ביניהם. אני הייתי, היה לי מינוס 40 אלף שקל בבנק, שתי בנות ואחת בדרך, כשהקמתי את העסקים שלי. לא באתי מהון, באתי מהקיבוץ, באתי מרעיון. והצלחת. אבל היום אנחנו רוצים להעמיד את הפירמידה על הראש. אנחנו רוצים שהכוח של הצמיחה הזאת תעבור לצעירים. לאנשים שהם נמצאים במקומות אחרים. אבל למה לקלקל משהו שעובד? הכלכלה הישראלית עובדת, מצליחה. לא, הכלכלה הישראלית שייכת לאנשים שהם חברים של ביבי כמו שלדון אדלסון, שרוב הצמיחה מגיעה אליהם. איזה עסקים יש לו בארץ לשלדון אדלסון חוץ מעיתון? הכלכלה שאנחנו רוצים להוביל היא לא כלכלה רק פיסקלית, שבאופן פיננסי עומדים הוצאות מול הכנסות. אנחנו רוצים לראות מה הם הדגלים של הצמיחה. אבל מה הם מנועי הצמיחה? מנועי הצמיחה. עזוב, צריכים מנועי צמיחה. אז בואי נדבר. אוקיי, בוא תדבר. אז הנה, באר שבע היום נתפסת כמקום קשה במדינת ישראל. אנחנו באנו למדינה, דווקא לממשלה, והצענו להקים חממת סייבר. העולם היום בוכה על זה שפורצים לו לכל מערכת. ישראל יש את היכולות הגדולות ביותר בתחום הזה. ואנחנו הגשנו הצעה להקים חממת סייבר ליד הקמפוס בבאר שבע, ולהפוך את הבעיה של העולם להזדמנות של ישראל. אוקיי. אותו דבר בצפון, סביב הנושא של גליל עליון וקריית שמונה. אותו דבר בקרמיאל, סביב הנושא של תוכנה. רבותיי, נתניהו מנהל את המדינה הזאת כמו כלכלה קולוניאליסטית, שצריך עשיר, צריך שאנשים ירוויחו מעט כסף כדי שיהיה מרווח רווח גדול, וככה העשיר עושה את הכסף ומשקיע עוד פעם. לא ככה אנחנו עושים. אוקיי, אבל אתה יודע, שלי יחימוביץ', אם אינני טועה, מבקשת להגדיל את הגירעון. עכשיו, נתניהו מתנגד, האם אתה תומך או מתנגד להגדלת הגירעון כסוג של מנוע צמיחה? אני רוצה קודם כל להגדיל את הצמיחה, וגירעון הוא מכשיר להגדלת הצמיחה. אני למשל חושב שאם היינו מוסיפים עוד מיליארד שקל לתקציב המדען הראשי, ואם היה במקום מיליארד וחצי, 2.5 מיליארד שקל, הוא היה יוצר עוד מאות ואלפי מקומות עבודה. אני חושב שצריך לתת את הכוח לאותם נושאים שבסופו של דבר יביאו צמיחה. הסקטור העסקי הוא לא דבר זר, הוא הפרטנר. הון זה לא דבר זר, אני מנהל כספים של 9 ממשלות מהעולם. הם לא הגיעו לישראל בגלל העיניים היפות שלי. הם הגיעו לישראל כי לקחנו את הבעיות, הפכנו את זה והצגנו את זה כהזדמנויות. הון מגיע להזדמנות. הנגב הוא ההזדמנות הכלכלית הגדולה של ישראל, אם הצבא עובר לשם. הגליל, אתמול היינו שם, אצל הבת שלי, היא לומדת בתל חי. איזה יופי, ראינו את החבר'ה שלה. איזה כוח. יש. איזה הזדמנות יש. אוקיי, בסדר. אבל מפלגת העבודה
האם היא מסוגלת היום, במצב הנוכחי, שהסקרים לפחות מצביעים על כך שהממשלה הבאה גם היא תורכב על ידי בנימין נתניהו? האם מפלגת עבודה מסוגלת, חוץ מאשר לגדול מ-4 או 8 מנדטים ל-20, האם היא מסוגלת גם לעשות את המהפך השלטוני? זאת השאלה. זה מה שמעניין. אני חושב שכן. מכיוון שיש היום שתי דרכים מרכזיות, ואני יודע שיש הרבה שיחות אחרות פוליטיות. יש את הדרך של נתניהו, ויש את הדרך של מפלגת העבודה. ומפלגת העבודה מציגה אלטרנטיבה בשתי צורות. צורה אחת זה כלכלה וחברה אחרת לגמרי. מחזירים את המדינה לאזרחים. הדבר השני זה יצחק רבין, היה לו שתי ידיים שהושטו לציבור. את היד הכלכלית-חברתית למגזר הערבי, לכבישים, לתשתיות. אבל הוא גם היה מנהיג שקיבל החלטה, דווקא כמנהיג חזק, דווקא כמנהיג שהיה לו רקע צבאי, קיבל החלטה היסטורית מוסרית ופרגמטית, שאם מדינת ישראל רוצה להישאר מדינה יהודית, דמוקרטית, היא צריכה להגיע לפשרה היסטורית עם העם הפלסטיני ולחלק את הארץ לשניים. ואם היא רוצה לעשות את זה כך שיהיה רוח גבית, אנחנו רוצים את היוזמה הסעודית שתחזור לתמונה. עם גוש התיישבות שביב ירושלים, שביב גוש עציון, סביב אריאל, עם גבול ביטחוני בירדן, ועם הושטה של מערך פוליטי שלם בתוך המזרח התיכון. היום לדעתי... בואו שהשמאל, מרכז שמאל, יחזיר את האמונה לציבור שלו. שאפשר להגיע להסדר? שאפשר להגיע להסדר, ושלא ידברו את זה במונחים אנכרוניסטיים. אתה יודע שאתה בין הבודדים, שבאמת חושב שאפשר להגיע להסדר בעת הזאת. לא בעתיד, אלא כרגע שאפשר להגיע להסדר. לדעתי אפילו שלי יחימוביץ' מדברת קצת במונחים שונים ממך. האם פעם ישבתם ודיברתם איפה הקווים שהולכים אחד ליד השני שלכם? בוודאי שדיברנו, היה לנו רק עכשיו איזה ועידה רעיונית בתחום המדיני. מדינת ישראל צריכה גם... שלי לא מתנגדת להתנחלויות. צריך להפסיק לבנות ממזרח לגדר. צריך להגיד לציבור, רבותיי, יש גושי התיישבות, אבל לא כל יישוב מבודד הוא המקום הבא. וצריך דווקא בשל זה שאנחנו רוצים להיות הוגנים עם חלק מהמתיישבים, להגיע להחלטות קשות. אבל הטענה היא, דוקטור אראל מרגלית, שאין למי לתת את הדבר הזה. אין עם מי לחתום על הסכם. את יודעת, אני בדיוק בא עכשיו מביקור אצל דני עטר בגלבוע ואחר כך בג'נין. ג'נין, כשאני הייתי חייל ב-2002... אסור להיכנס לג'נין. בג'נין, לא מותר, מותר. ולא שזה שטחי A. יש שם מסוף חדש, לא, מותר. אתה יכול להיכנס אפילו בלי שום מעצור. ואני הייתי שם ב-2002, היה שם 630 פיגועים של מתאבדים בשנה. אוקיי. אני הרגע הייתי שם, ונפגשתי עם יזמים בספרייה ובתיאטרון. ואני רוצה להגיד לך שמשהו משתנה. בשבוע הבא אנחנו מביאים איזה 150... אתה אופטימי בלתי נלאה. אני לא אופטימי, אני ריאלי. אני יודע שכל חברה כשאנחנו הקמנו אותה, כולם דיברו נגדה. תמיד החברות הגדולות מצליחות. ואני יודע שבאים עם רעיון חדש, צריך להמחיש את הציבור... לעשות שלום עם הפלסטינים זה לא רעיון חדש? לא. התחיל אותו, כמו שאמרת, יצחק רבין, שהוא נבחר ב-92. אבל להחזיר אותו להיות רלוונטי, להחזיר אותו להיות רלוונטי לציבור הישראלי, לתת לו תחושה שזה אפשרי, גם אם זה הולך בשלבים, זה רעיון חדש היום. לכאן הגענו. אוקיי. עכשיו, אתה מתמודד, אתה חושב שמפלגת עבודה היא המקום הנכון. יש כאלה, למשל, יאיר לפיד ניסה לחזר אחריך, הוא מבין שאתה מפלגת עבודה וזהו. היית הולך עם אחד כמו יאיר לפיד? אני נולדתי בקיבוץ. אני חושב שעץ מגיע גבוה כשהשורשים שלו הם עמוק. משם אני בא. אבל זה סיסמאות. אבל זה לא סיסמאות, לפעמים זה כמו השתייכות אפילו לקבוצת כדורגל, אני מודה. זה עניין רגשי. במי אתה תומך בביתר ירושלים? אני בהפועל קטמון פה בירושלים, אנחנו הבאנו פה קבוצה, ובהפועל תל אביב. יש הפועל ירושלים, יש הפועל. הפועל קטמון זה קבוצה שאנחנו הקמנו במו ידינו, ואנחנו שם כולם שותפים, אין לה בעלים, כולם שותפים ביחד. ואני חושב שהיום, כשלפני המחאה החברתית, אני הרי הגעתי במפלגת העבודה, אני אמרתי שלקדימה לא היה שום מצע כלכלי-חברתי. אני אמרתי שהנושא החברתי-כלכלי צריך לעמוד במרכז. הרי בסופו של דבר, אני ואשתי, דבי אשתי ואני, הקמנו את עמותת בקהילה לפני 10 שנים. אנחנו מגיעים לשכונות המתקשות ביותר בעיר, 5 שכונות יהודיות, שכונה אחת ערבית, עם 300 מתנדבי שנת שירות, ואנחנו רואים שכשאפשר להגיע ולתת הזדמנות לילד, שכאילו נחשב מאחור, אפשר להצליח. עוני זה דבר שאנחנו יכולים להחליט לקבל או לא לקבל בחברה הישראלית. כן, אבל אתה יודע, אבל הגיע הזמן. אני אגיד לך מה הגיע הזמן. הגיע הזמן שלא, זה לא יהיה רק איזה סיסמה של מפלגת עבודה,
שזה יהיה בעצם המטרה של כל המפלגות. נכון. של המדינה כולה, של הממשלה. אבל בשביל שלא זה... שלא יגידו את זה רק כדברים, סיסמאות של בחירות. אבל בשביל זה, נחמה, צריך כן. להחזיר את ההשקעה החברתית. בשביל זה, עובד סוציאלי לא יכול להרוויח 4,000 שקל בלהיות שלושה עובדים סוציאליים על מחשב אחד בלי אינטרנט. בשביל זה צריך לחבל... אבל זה לא רק העובדים הסוציאליים, זה מורים, זה שוטרים, נכון, זה עובדי קבע. נכון. זה אחיות, זה רופאים. זה כל... השקעה באותם נושאים ציבוריים שאנחנו חושבים שהמדינה רוצה על כך אנחנו מסכימים. נכון. על כך אנחנו מסכימים. יופ. אוקיי. עכשיו אני רוצה לדבר איתך רגע על מתקפת הסייבר שמדברים עליה בימים האחרונים. אתה אומר שאתם הקמתם מרכז ב- יחד עם אוניברסיטת בן גוריון שבנגב, אבל האם באמת ניתן למנוע את אותה מתקפת סייבר מאיראן? בוודאי. מה זה אנחנו, בוודאי? אנחנו, מצליחים להגיע לכל מקום. אנחנו צריכים להקים ראש צוות לאומי של ממשלה, מגזר עסקי ומערכת הביטחון, אומרת, אנחנו נגן על הישראלי, על הפרטיות שלו, על חשבון הבנק שלו, על זה שלא ייקחו לו את הרשומה הרפואית שלו, ועל המשאבים המרכזיים של ישראל. לישראל היום אין עוד מדינה אחת בעולם שיש לה את האמצעים מבחינה טכנולוגית, לתת למדינת ישראל את הפתרון ולתת לעולם את הפתרון. אבל למה שישראל תגיד, אל תתקפו אותנו מתקפת סייבר, כשהיא עושה את זה למדינות אחרות? אנחנו לא אומרים, אל תתקפו אנחנו אותנו. אנחנו לא אומרים? מה לא אנחנו אומרים? אנחנו רוצים להגן. אומרים, תתקפו, אנחנו נגן. את יודעת, היום יש פרדיגמה חדשה. את זוכרת שפעם היה את קו בר לב? כן. ראינו לאן הגענו איתו. והיה את הפיירול, את הפיירול. כן. הפרדיגמה הזאת נשברה. מה עכשיו? היום אתה צריך, את צריכה להניח שהאויב כבר בפנים. והיום החברות החדשות, יש לנו חברות, יש לנו חברות מדהימות שעושות דברים חדשניים, ואנחנו רוצים לקחת את הבעיה של העולם להזדמנות של ישראל. אפשר. אפשר לעשות את זה. תראה, אנחנו, שלחו לננו המון שאלות בפייסבוק שאמרנו שאתה מגיע, אז בוא ככה נלך לפי הסדר, לא נעשה, לא נפלה לרעה אף אחד ואף שאלה. אז שואל שואם או שואלת שואם וקסלר, מדוע אתה חוסם אנשים בפייסבוק? אני לא חוסם אנשים. כנראה שכן, אם היא לא הצליחה להיות חברה שלך, או שלא אישרת אותה. לא, ממש לא. אנחנו הגענו כבר לרוויה. אתה יודעת, אחרי שאתה מגיע ל-5,000 חברים בפרטי, אז אתה לא יכול לקבל יותר חברים חדשים. אבל הדף הציבורי שלי, אראל מרגלית עם א', יש לו בשלושה חודשים האחרונים, הוא עלה מ-2,000 ל-10,700, והוא ממשיך לעלות, ואת מוזמנת להצטרף. לא אני, שואם וקסלר. לא, אני לא מציע חברות לפוליטיקאים בפייסבוק. אני לא חוסם. אוקיי, אז טוב, אז נאמר לשואם וקסלר, באמת, תציעו חברות, אתה מיד מאשר, אוקיי. בוודאי, לדף הציבורי. רוני לב, כותבים עוד פעם, זה הוא כותב, אני ורעייתי עזבנו את ירושלים בגלל המשכורות בהייטק שאינן מדביקות את היוקר בעיר. מה דעתך על כך? האם יש לך פתרון לאותם זוגות צעירים, חילונים יש להניח, כן. שעובדים בהייטק, רוצים לגור בירושלים, והעיר משנה את פניה? כן. הפתרון הוא חוק דיור בר השגה שאני מתכונן להביא לכנסת מיד. שוב סיסמה. לא, חוק בואו לא נדבר תקשיבי, בסיסמה. תקשיבי, דיור בר השגה במדינת ניו יורק, הנושא של זוגות צעירים. אנחנו לא בניו יורק ולא מרוויחים בדולרים. לא, יש דיור. הוא בא ואומר לך, רוני לב אומר לך, אני לא מרוויח מספיק בהייטק, אולי באחת החברות שלך. דירות חייבים להביא את האפשרות לזוג צעיר שתהיה לו דירה גם בערים הגדולות, בטח בגליל ובנגב, ויש היום דרך לעשות את זה. אבל הוא רוצה לגור בירושלים. אבל אני בעד. הוא לא רוצה לגור בגליל ובנגב. אני בעד, הדיור בר השגה אמור לענות. יש לנו פה פרויקט בקריית יובל לדיור בר השגה, דווקא לצעירים. אנחנו עובדים על זה, הגשנו את זה לממשלה, עוד הרבה לפני שחשבתי ללכת לפוליטיקה. אבל בוא נדבר על המשכורת. לתת את הקרקע חינם, ולתת לצעירים להישאר פה. יש פה קיבוץ עירוני, יש פה עמותות, אנחנו עובדים על זה. אין דבר שאני עובד עליו יותר בעשר שנים האחרונות, משל להשאיר את הצעירים בירושלים. כולם יודעים את זה. ויש גם מספיק שכונות בירושלים. אגב, שרגה בירן גם כן שוקד על תוכנית שאמורה באמת, אם יקבלו אותה, ואני יודעת שראש הממשלה תומך בה מאוד, אם יקבלו אותה זה פתרון עצום בכל השכונות. פתרון גדול. גדול, ענק. פתרונות כמו של שרגה מקובלים עלינו, צריך לדחוף אותה. ואנחנו רק נגיד מה הם, לקחת שכונות מאוד עניות שיושבות על שטחים נרחבים, ולאפשר שם בנייה לגובה, להפוך את מחזיקי הדירות למאוד עשירים בכך, שהם יקבלו 2-3 דירות בפרויקט, ומצד שני יעלו את
כל הבנייה לגובה, ויפתרו המון המון בעיות דיוק. אז אנחנו נביא לפה את שרגע בירן שיסביר את התוכנית שלו. אנחנו דוחפים את זה בקטע מונחה ט', והשכונה השתנתה גם ככה. נתנו שם 30 מטר. לא ענית, אם האנשים אצלך בהייטק מרוויחים משכורות רב שלא מאפשרות להם לגור בירושלים? חס וחלילה, אנשים אצלנו מרוויחים משכורות נהדרות. מה זה נהדרות? מה ממוצע שכר? בסדר גמור. אני לא אכנס לתוך החברות, לא באמת. החברות שלנו, והקמנו פה הרבה חברות, אני כשעוד עבדתי עם טדי קולק, הבאנו לירושלים קצת יותר מ-70 חברות, זה עוד לפני העסקים הפרטיים שלי, מרוויחים משכורות יפות. אגב, אתה מגדיר את עצמך כאיש עשיר? אני איש שלא צריך לדאוג לעתידו, שמח בחלק. הוא יכול לדאוג לאחרים ולעזור. יפה, כן, אתה גם תורם, מה שנקרא, חוץ מהקיבוץ העירוני וחוץ מהשכונות ה... כל הדברים החברתיים שאני עושה, אני עושה מכיסי. במשך 10 שנים. כן. וגם את התיאטרון של המעבדה בירושלים, שבניתי ברוב המדיה שם ליד הרכבת, גם את זה עשיתי מכיסי. אוקיי, נעבור לשאלה הבאה. בני שחר שואל, כיצד לפי דעתך ניתן למנוע מחברי הכנסת במחאות לגנוב כספי ציבור? כדאי שהם יגיעו קצת יותר מבוססים לכנסת עצמה, ושהם לא יגיעו להתפרנס דרך בכנסת. אגב, זה מה שאומר אהוד ברק, הוא אומר, בוחרים בי, כי יודעים שאני כבר מספיק עשיתי לביתי, ועכשיו אני יכול לעשות את כל כולי, להפנות את כל כולי לטובת הציבור. אתה אומר דבר דומה. אגב, אתה הבאת פה איזו תמונה מעניינת, שאתה הבאת פה לאולפן, אתה מראה לי, תראה למצלמה, למצלמה מספר 2, כן? תראה להם למצלמה. כן, זאת תמונה. אני עבדתי עם טדי קולק מ-90-93 בשלושת שנות כהונתו האחרונות, וכשהגעתי ואמרתי לטדי שהיה אחד מהמנהיגים הגדולים במדינת ישראל, והיה יד ימינו של בן גוריון, ואחר כך היה האיש שבנה הכי הרבה בירושלים מכל המנהיגים בהיסטוריה, ואמרתי לו שצריך להוסיף גם עסקים והייטק, אז הוא אמר לי, על מה אתה מדבר? ירושלים זה עיר של בטלנים. אבל יחד עם זה שאמרו שהיא של בטלנים, להר חוצבים ולגן הטכנולוגי במלחה ולגבעת שאול, הבאנו 70 חברות טכנולוגיות, והקמנו את 4 החממות הראשונות, כשהייתה את העלייה ממה שפעם היה. ובן גוריון, למה הוא פה בתמונה? בן גוריון, אני כתבתי את הדוקטורט שלי, על המנהיג כיזם בתהליך ההיסטורי. ובסופו של דבר היו שני אנשים עסקיים ושלושה מנהיגים. האנשים העסקיים, חוץ מסטיב ג'ובס, עוד לפני שהוא היה גדול, היו צ'רצ'יל, הרצל ובן גוריון, שהקים מדינה תכלס. וזה בן אדם שאצלי בבית גם מאוד אהבו, והוא בעיניי סמל ומישהו שאני, כמישהו שנכנס לפוליטיקה, זה מעניין אותו, הולך אחריו. אגב, אתה שואף בסופו של דבר לעמוד בראש מפלגת עבודה, כבר התמודדת פעם אחת לראשות המפלגה, זאת המטרה הסופית שלך, בוא נאמר? אני שואף להיכנס לפוליטיקה הישראלית. אני לא אוהבת שאומרים מטרה סופית, כי זה תמיד נשמע רע. אני שואף להיכנס ולהיות מסוגל להשפיע, אתה לא עונה, אל תתחמק, אל תתחמק. אל תתחיל להיות פוליטיקאי. אתה רוצה בסופו של דבר עוד 10 שנים, אתה רק בן 50. לא, באתי לפוליטיקה כדי להיות פקיד, באתי כדי להיות מנהיג. יש לי מספיק דברים לעשות באזרחות. הנה ענית. טל חמד שואל, האם לדעתך שלי יחימוביץ' ראויה להחליף את נתניהו בבחירות הבאות? בהחלט. חסר לך שתגיד שלא, כי אז אתה מחוק. שלי יחימוביץ', יכול להיות שחלק מהאנשים אומרים, היא לא ניהלה מספיק, היא לא. שלי יחימוביץ' מביאה מנהיגות ומביאה עוז ומיקוד ואומץ. כן, אבל יחד עם זאת, יחד עם זאת, מנהיג שאפילו לא ניהל משרד, האם הוא מסוגל לנהל מדינה? אני חושב ששלי יחימוביץ' מסוגלת להנהיג את המדינה הזאת, מפלגת העבודה עומדת מאחוריה, יש למפלגה הזאת DNA, רקע של מפלגה מובילה, ואת אותם חלוצים, את אותם דברים שעשינו אז, צריכים לעשות ריפרש ולעשות אותם היום, כמו שמפלגת העבודה יודעת לעשות. מפלגת העבודה יודעת להגיע ולהוביל את השלטון בישראל, היא הוכיחה את זה בעבר. כן, כבר עברו הרבה שנים מאז שהייתה בשלטון, נזכיר גם את זה. כן. אוקיי. טל חמד שואל עוד, האם אתה בעד שינוי שיטת הממשל, שהמפלגה שתנצח בבחירות תרכיב את הממשלה? כן. זאת אומרת, אני בעד שינוי שיטת הממשל. מה שהוא מתכוון כמובן, שהמפלגה הגדולה היא זו שתרכיב את הממשלה. נכון, כמו המשטר הפרלמנטרי באנגליה. אני בעד זה, יש את ההצעה הרצינית ביותר שאני ראיתי היום, שזו הצעה של המכון הישראלי לדמוקרטיה, תחת שמגר, שאומר על בחירות יחסיות ואזוריות, על מפלגה גדולה שמקבלת את הצ'רטר מהמדינה להרכיב ולהוביל את המדינה, וכמו שאנחנו ראינו שעשו את השינוי הזה עם ראשי ערים, שמסוגלים לנהל גם אם הקואליציה שלהם
היא לא מושלמת, ככה צריך להיות גם במדינת ישראל. יש עוד משהו שצריכים להעתיק מהרשויות המקומיות, שהבחירות שם מתקיימות, יודעים מתי, אחת לארבע שנים, נקודה. אחת לחמש שנים כמובן, כן. נקודה, ויודעים בדיוק מתי זה הולך לקרות. אני מקווה שיום אחד גם יגיעו לפה, אפשר אולי צריך... זה אפשר אגב... יהיה אם המערכת תשתנה. ברור, המערכת צריכה להשתנות, בין היתר גם מה דעתך על העלאת אחוז החסימה. כי אם בסופו של דבר יעלו לחמישה אחוזים, יהיה פה שינוי. אני בעד שני גושים. שני גושים. ליכוד, עבודה. זאת האלטרנטיבה שעומדת בפני הבוחר. אני חושבת שאולי כדאי שיהיו ארבעה גושים. כלומר, מרכז ימין, מרכז שמאל, דתיים, חרדים וערבים. אתה לא יכול לשים את הכל בשתי מפלגות. אני בעד זה שהערבים ייכנסו לתוך המפלגות, אני בעד זה שהדתיים ייכנסו לתוך המפלגות. זה חזון רחוק מדי. זה לא כל כך רחוק. אנחנו מדינה קצת יותר מסובכת מאשר מדינה, כן, מדינות אחרות. זה גם נכון. טל חמד שואל האם שלי יחימוביץ'. טל חמד שלח הרבה שאלות. אז השאלה השלישית שלו, האם שלי יחימוביץ' תתמוך בתקיפה באיראן? אם תרכיב את הממשלה הבאה, אני לא יודעת אם אתה יודע, אם היא מערבת אותך בשיקולים האלה, אני כן יודעת שהיא חמד, בנתה סביבה חמד צוות. חמד אתה על חמד הזה. אנחנו אמרנו כמפלגה שאיראן גרעינית היא סכנה קיומית למדינת ישראל, ומדינת ישראל לא יכולה להשלים עם זה. מפלגת העבודה אמרה את זה בצורה ברורה. אבל מפלגת העבודה רוצה שמדינת ישראל תהיה לא רק צודקת, אלא תהיה גם חכמה. מפלגת העבודה רוצה שאם אנחנו רוצים את התמיכה של ארצות הברית, אז בואו לא נתכתש עם הנשיא האמריקאי ערב הבחירות שלו. מפלגת העבודה יודעת שהיא לא צריכה להיות המדינה הכי חזקה, אבל את המעצמה הכי חזקה היא צריכה מאחוריה, שיוצאת לקרב. כן, אבל הבעיה היא שגם שלי יחימוביץ' אומרת שהיא לא פוסלת אף אחד לישיבה בקואליציה. ואם עושים פירוש רשי, היא גם תיכנס לממשלה של נתניהו, שמבחינתך הוא די סדין אדום. יש שתי אופציות ושתי אלטרנטיבות. הדרך של נתניהו שמדברת על מצור וכלכלה ישנה. אתה לא, אתה הולך, אתה חוזר למה שהתחלנו את השיחה. אתה לא עונה לי לשאלה הזאת. האם אתה תתמוך בכניסה לממשלה? אני אחדד את השאלה שלי. האם אתה, אם תהיה חבר כנסת, תתמוך בכניסה לממשלת נתניהו של מפלגת העבודה? אני בעד זה שמפלגת העבודה תציג את האלטרנטיבה האחרת לנתניהו. יחד עם זאת יש פה קונסטלציה מאוד מורכבת, זה לא רק נתניהו ואנחנו. ואם תהיה אפשרות למפלגת העבודה להציג את האג'נדה החברתית כלכלית שלה כחלק מאיזשהו קואליציה, ותהיה לי אפשרות להיות חלק ממה שדוחפים, אני אתמוך. אוקיי. תומר שלפניק. שאלה שאפילו תכננתי לשאול אותך. בהנחה ותיבחר לכנסת ומפלגת העבודה תיכנס לממשלה, איזה שר תרצה להיות? זאת אומרת, זה כבר שאיפה גדולה, אבל... כן, זה שאיפה גדולה. קודם כל אני רוצה להיבחר ולהיות חלק וללמוד את העבודה הפרלמנטרית. מעניין אותי מאוד להיות שר התמ"ת, שיכול להביא את ההשקעות למדינת ישראל, ומעניין אותי מאוד להיות שר החינוך. תהיה מסוג, כן? כי בפרויקט החינוכי שאני עשיתי בשכונות ראיתי... גדעון סער צריך לדאוג? אני ראיתי שאפשר לעשות מהפכה בחינוך דווקא במקומות הקשים. ומיכל וולו כהן שואלת, האם אהוד אולמרט ראוי לחזור למערכת הפוליטית? אהוד אולמרט עומד בתוך משפט, הוא צריך לגמור אותו, וכשהוא יגמור אותו, אם הוא יצא זכאי, שיחזור. הוא כבר הורשע בסעיף אחד, כידוע לך. כן. הוא כבר בעצם סוג של עבריין מורשע, כמו אריה דרי, כמו אברהם הירזון, כל אחד ברמת, אתה יודע, ברמה אחרת של חומרה. האם, אני אתה יודע מה, בוא אני אחדד את השאלה, כי... אברהם הירזון. לא הייתי משווה כמובן, אבל אבריה, אמרתי, במידות שונות של חומרה, האם אתה חושב שמי שהורשע בדין, אוקיי? בעבירה פלילית. ראוי לו בכלל לחזור לחיים הפוליטיים. זה נכון לגבי אריה דרעי, אהוד אולמרט, חיים רמון, כל אחד ברמת החומרה שלו. ואתה יודע מה, ואם אומרים אריה דרעי כן, אז למה באמת אברהם הירזון עוד שנתיים גומר את הכלא, יעברו שבע שנים, הוא יחזור, הוא יגיד, אני רוצה להיות שר אוצר? אני חושב שמבחינה נורמטיבית, עדיף שאנשים שהורשעו ילכו לעסוק בעניינים אחרים. יש מצבים שבהם אדם הורשע, העבירה היא לא עבירה חמורה ברמה הנורמטיבית, ואפשר לתת לו את הדרך לחזור אחרי כמה שנים, שבהם הוא מצטנן לגמרי. כרגע, פה העסק עדיין נמצא באמצע, באמצע של העניין. בואו נזכור, לא, בלי גימיקים, אהוד אולמרט בבחירות הנוכחיות... אתה חבר שלו? אתה חבר של אהוד אולמרט? אני, כשאהוד אולמרט היה בעיריית ירושלים, שיתפנו פעולה, ואני עבדתי איתו ביחד בכל מיני דברים, בכלכלה הישראלית, הוא היה גם שר אוצר ושר התמ"ת. אתה גם רואה בו מישהו שיכול בעצם להביס את נתניהו, היחיד כרגע?
אני חושב שמי שמסוגל להביס את נתניהו זה מי שמביא את האידיאולוגיה מאחוריו, ומי שמביא קבוצה גדולה. זה לא איזה כוכב כזה או אחר. והיום מי שהוכיח, מי שהוכיחה את ההתאוששות הגדולה ביותר, זה מפלגת העבודה עם שלי יחימוביץ' בראשה. זאת האמת. זאת האמת. מה אתה מאחל לעצמך? באיזה מקום אתה תיבחר בפריימריז במפלגת העבודה?